הסיפור שלנו מתחיל לפני בערך 6 שנים. היינו פה במצב 6-7 שנים, היינו פה במצב להיות או לא להיות. זה דבר שבדק את האמונה שלנו, אם אנחנו מסוגלים לדבוק במה שאנחנו מאמינים, או להתקפל ולהפקיר את המקום. לאט התחילו להגיע לפה ניצנים ראשונים של קהילת שדה צופים. הם הגיעו אלינו, בהתחלה הגיעו 2-3 אנשים, התחילו לחזק וראינו תקווה, ראינו אור בקצה המנהרה, איך אומרים. מה שאתם רואים פה, היינו פה, אני יכול גם להראות לכם, להסביר לכם. מה שאתם רואים פה, המקום היה עד למקום הזה, עד לקו של המסגן. זה היה הבית כנסת. פה, כל זה היה בית כנסת. למעשה הבית כנסת היה קטן, היינו פה עזרת נשים שהיינו בה אוכלים, וכל זה לא היה. כל היה מטבחון קטנצ'יק וזה לא היה. היה פה איזו תוספת של מרפסת. רוצים פה להקים פה בית כנסת שייתן מענה לכל המתפללים, וייתן מענה לקהילה, לדרישות שלה, אם זה שבתות חתן, אם זה מסיבות, עם כל המסביב. זה לא המסר. חיים טובים ושלום. אב לנו ונבריך מהקהילה הקדישה. יש פה תימנים, אשכנזים, מרוקאים, עיראקים, כל העדות. מה שמיוחד פה שמתפללים, תפילה כולם ביחד, גם אשכנזים, גם ספרדים, וכולם באותו גן. והיום יש לא מניין אחד, יש כמה מניינים. בבית כנסת אין מקום איפה לשבת, תודה לאל. פעמים נכנסתי כאן להתפלל, פה, שם. באף אזור שעבדתי לא הייתי ככה, קיצר. פה אני מרגיש שאני באמת, כל אחד שרואה אותי, שלום, מה שלומך, משתפון, מסתכל. 250 ילדים, פחות או יותר, בקהילה, שמסתובבים כאן בשבתות ובזה, בחוץ, ועל הכביש פה. בקהילה עצמה יש לך הרבה מתפללים. אז זה הולך לבית כנסת גדול, זה 2 קומות. יש שם מקום לאירועים, לשמחות שיש לנו בקהילה ואין איפה לעשות אותם כאן. אם יש איזה בר מצווה, משהו, אנשים יושבים בחוץ ואין מקום ולא נעים. אז זה הולך להיות מקום, יש שם 2 קומות, קומה אחת של בית כנסת עם חדר לימוד, וקומה שנייה יש שם ממש ככה מקום עם מטבחון שאפשר לעשות אירועים, ויש חצר גדולה מסודרת שהילדים יכולים לשחק. וזה ממש מרכז קהילתי, זה לא בית כנסת רגיל, זה לא משהו שפותחים שחרית מנחה ערבית. יש לימוד, יש שיעורים, הבית כנסת כאן הוא מהבוקר עד הערב בפעילות. בית כנסת שלנו זמני הוא כאילו קצר, קטן, אין מספיק מקום לאנשים, זה גם לא נוח להם. אז צריך משהו רציני, ככה אני חושב. עכשיו מה יש? קרוון קטנצ'יק, וכמה פעמים הייתי שם אפילו, אנשים רוצים קצת להגדיל, אז נגיד רוצים למצוא מצב איך לצאת כל שזה צפוף וקטן, אז יותר טוב שיהיה בית במיוחד בשביל זה. אנחנו קבוצה של אנשים שחזרו בתשובה, היו חילונים, החליטו שמתחילים לשמור תורה ומצוות. כל אחד מאיתנו עבר בכל מיני מסלולים דתיים כאלה ואחרים, רובנו עברו בתוך מסלול חרדי, אבל איפה שלא עברנו ומה שלא עשינו זה דבר שהוא משותף פה, אני חושב, לאנשים. ראינו המסורות לא של היהדות, אלא של כל מיני דברים חברתיים שהצטברו בכל מקום והתבדלויות לא מתאימות לנו. אנחנו לא רואים את עצמנו, אף אחד מאיתנו, בתור אנשים שרוצים להיבדל מהחברה החילונית, או רוצים להיבדל מהחברה החרדית, או רוצים להיבדל מהחברה הציונית. כל ההתבדלויות האלה, דברים שנוצרו, ואפשר להבין למה הם נוצרו, ומכבדים את כולם, אבל אנחנו בתור אנשים שחוזרים ליהדות מתוך עולם חילוני, וגם עברנו בתוך העולם החרדי רובנו, מרגישים שאנחנו בכלל לא בתוך כל הדבר הזה. יש לנו משהו אחר, אנחנו מרגישים שאנחנו אנשים של חיבור, אנשים שגם מתחברים
וגם יודעים לחבר. שעשינו את הצעד הנכון בזה שמההתחלה באנו ולא שינינו סדרי בראשית ולא השתלטנו על הבית כנסת, אלא הפוך, באנו בצורה הכי חברית והצענו את העזרה שלנו ואת עצמנו, ולא... אני חושב שזו הצלחה גדולה. זה יכול להיות, אם אנחנו לא היינו מסתדרים בינינו, אז לא היינו מסתדרים אחרי זה גם עם הערבים ועם החילונים ועם... אני חושב שזה הצליח. אני גם שמח שבכלל השכונה הזאת הפכה להיות שכונה מיוחדת, בן מינה. חיים בה יהודים, ערבים, דתיים, חילוניים, חרדים, כיפות סרוגות. בקיצור, כל היופי של מדינת ישראל. אבל זה לא אני יכול להעיד את זה, צריך לשאול את הרב מנחם ואת נפתלי ואת האחרים. אני הגעתי לבית הכנסת, אפשר לומר כמעט במקרה. שני תלמידים בישיבת ההסדר הגיעו לשכונה במסגרת פעילות פנים אל פנים שהישיבה עושה כבר הרבה מאוד שנים, ואחד המתפעלים שהם הגיעו אליו הביתה ודיברו איתו סיפר להם שהבית כנסת ככה ממש במצב לא טוב, וכבר היו שבתות שלא היה מניין, אנשים כבר רואים שאין מניין, כבר מפסיקים לבוא, והמצב לא טוב. הוא חזר לישיבה, סיפר לנו את זה, ואז הישיבה החליטה באמת לשלוח תגבור למניין. מאותה שבת, שזה התחיל בשנת תשס"ה, התחיל בשבת אחת, ומאז בעצם זה המשיך בהרבה שבתות שבהם באתי לבית הכנסת. עד שאחרי כמה שנים מיקי הצליח לשכנע אותי לעבור לגור בשכונה. ואז באמת עברנו, לפני 7 שנים בערך, עברנו לגור בשכונה. ואני חושב שהנקודה המיוחדת מאוד בבית הכנסת שלנו, זה באמת החיבור המאוד אמיתי, טבעי, פשוט וחזק, בין אנשים מסוגים שונים שבעיתונים אתה קורא על זה שהם רבים ביניהם ומתווכחים ומקוטבים, ובפועל חיים באמת בשלום, באחדות, בהפריה הדדית, לומדים אחד מהשני, שמחים אחד עם השני. אתה נכנס לבית הכנסת בליל שבת, מגוון של כיפות, של בגדים, של לבושים, של דעות, של פרצופים, באמת אנשים, עם ישראל, ממש עם ישראל בצורה היפה ביותר שלו, מחילוניים, מה שקוראים חילוניים, מסורתיים, דתיים, מסוגים שונים, אנשים שכבר נוטים לכיוון החרדי יותר, באמת במגוון גדול מאוד, וכולם באמת חיים בצורה מאוד מאוד מיוחדת, יוצרים פסיפס מאוד מאוד מעשיר של תפילות, של שיעורים, של דיבורים, של עם ישראל, באמת בצורה היפה שלו. מאוד מבסוט בשכונה, מאוד טוב לנו, באמת כיף, אנשים טובים, חברים לילדים, חברים לנו, ברוך השם. כבר מאז, תמיד הבית כנסת גדל והכפיל את עצמו בגודל גם, והיום אין מקום לשבת בבית כנסת. שבת אין מקום לשבת. עזרת נשים נעלמה, וסוכה הפכה לעזרת נשים, נבנתה, ואחרי זה הפכה סוכה לעזרת נשים, וגם זה היום לא מספיק. הדברים נגזרים כפי רמת האהבה והחברות והתורה והקביעות איתים של התורה. קודם כל יהיה מרכז פרקטי לבריתות, בר מצוות, בת מצוות וקידושים ולא יודע מה עוד. ומעבר לזה לערבי נשים שאנחנו נצטרך לנדוד אלא אדרבה יבואו אלינו. ומעבר לזה לשיעורי תורה אז פה, ופעולות של תנועת נוער, זה הכל תורה. טוב, לדבר כזה תמיד אומרים שחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. אני שמח שאנחנו כעירייה תמיד דחפנו, בנינו בית כנסת קטן, זה התחיל, אחרי זה החבר'ה משדה צופים הגיעו ועוד חבר'ה דתיים שהגיעו לשכונה. ביחד אנחנו מתכננים ובונים בית כנסת לתפארת, שיהיה לכבודה של השכונה עצמה, לכבודם של התושבים ולכבודה של כל העיר מעלות. ואני גאה על כך שאנחנו בונים עוד בית כנסת בעיר שלנו, שברוך השם יש בה הרבה בתי כנסת ומקוואות. שיהיה בהצלחה לכולם.